מגינים על אותה מדינה, וכולנו רוצים בפיתוחה של אותה מדינה. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ששומרת על שוויון הזכויות האזרחים של כל אזרחים. ואנחנו עושים את זה. מול כל ההתרסות, מול כל ההשמצות, אנחנו נמשיך לעשות את זה. בהבדל אחד, בניגוד לפעם הקודמת, שירדנו ל-12 השערים, אנחנו נעלה עכשיו, אין מספר. כל מספר זוכה, אבל אני הייתי אומר, להמשיך לגדול עוד 20%. אני מסתפק בבחירות האלה בגידול של 20%. ואני אומר לכם גם, שבבחירות הכלליות, ואינני יודע בדיוק מתי הן תהיינה, אבל אני כן אומר לכם שהמספר 35 הוא סביר, והמספר 40 הוא יעד. אנחנו מקבלים לשם. ובעזרת השם, ובעזרתכם, איך אומרים? בסייעתא דשמיא, סייעתא לכל תגדל, עד השמיים. עד שמיא. תודה רבה לכם, בהצלחה לכם בבחירות הקרובות. אנחנו נתמוך בכם, נעזור לכם, וקדימה לניצחון גדול מאוד. תודה רבה לכם.